ארבע שנים חלפו מאז פטירתו של הרב עובדיה יוסף, מגדולי הרבנים בעשורים האחרונים, אם לא הגדול ביניהם, לפחות על פי לא מעט מאמינים. מי שליווה את הרב במשך עשרות שנים הוא אלי ישי, לשעבר יושב ראש תנועת ש"ס. שלום אלי. שלום וברכה. ארבע שנים לפטירתו של הרב עובדיה יוסף, זכרו לברכה, בשעה זו אלפים בקברו. אתה הכרת אותו מקרוב, ליווית אותו. ספר לנו על פועלו. כן, זכיתי להיות קרוב אליו מאוד, יותר מכל אחד אחר אני חושב, במלוא הצניעות, עשרות שנים, במיוחד בשני העשורים האחרונים. אני חושב שאפשר לומר לה במספר מילים, ממרן עד מרן, לא קם כמרן. נשמה כזאת גבוהה עם עוצמה בלתי רגילה ועשייה למען הכלל בכל המישורים, במיוחד בהלכה ובהנהגה, לא היה מאות שנים. הנחמה היא הזכות הגדולה שהיינו במחיצתו, וסיפורים הרבים וההיסטוריה הכל כך מגוונת והעשירה שספגנו ולווינו איתו ביחד במשך כל כך הרבה שנים. אבל אין ספק שלצד ההילולות, מי שרואה את החלל הגדול מאז הסתלקותו מבין כמה שזה קשה. שוב, הנחמה זה הספרים שלו, זה העוצמה הלכתית שבלעדיו, בלי הספרים שלו היינו היום טועים באפילה כולנו, והיה פה בלבול גדול מאוד. בהחלט, היה לרב כוח אלקטורלי לא קטן. אם היה מסתכל על הכנסת לקראת פתיחת מושב החורף, מה לדעתך הוא היה אומר על המתרחש היום שם? תראה, האמת היא שהוא היה מעורב מאוד בכל נושא ועניין כמעט, גם כשקורה איזה משהו חריג, אז הוא ביוזמתו קורא לשר כזה, מבקש אותי לקרוא לשר הזה ולשלוח מכתב לראש הממשלה ולבקש אותו שיגיע, או את נשיא המדינה או איש כזה או אחר, על מנת להתמודד עם כל הבעיות שישנן. כמובן שאחד הסיבות שאתה רואה את החלל זה מה שקורה היום בכלל. קשה מאוד למצוא מישהו שנכנס למלא את החלל הזה. יש לנו את מרן ראש הישיבה שבדל חיים, הרב מזוז, שהוא ענק שבענקים, שזה בעיני רבים ספרדים ולא רק, ממלא חלל גדול. יחד עם זאת, אין ספק שזה ציון של ארבע שנים. הזמן עובר כל כך מהר, אבל הגעגועים רק הולכים ומתעצמים. כן, אנחנו מדברים עליו ככה ברמה הלאומית, אבל ברמה האישית, עד כמה אתה מתגעגע אליו וחושב עליו ביום יום שלך? זה מדהים. האמת, אומרים שתוך אחר 12 חודש המת נשתכח, אבל אני מוכרח לומר שעבר ארבע שנים וממש לא. הגעגועים אליו רגע רגע, כמעט יום יום, בכל נושא ועניין שעולה על הפרק, אתה שואל מה הוא היה אומר. זכיתי להיות כל כך קרוב אליו, אז אני כמעט יודע לכוון למה שהוא חשב וחושב והיה אומר לנו בכל רגע. אבל תמיד עוצמות אדירות, הרבה הפתעות, עם יכולות כל כך גדולות, אהבת ישראל מרשימה, מדהימה. אני זוכר אותו שהיינו באים לספר לו לצערנו הרב על איזה אירוע, או שהוא היה שומע על חייל שנהרג. הוא היה ממש בוכה. הוא היה אומר, תביא את המשפחה לפה, אני רוצה לנחם אותם. הוא היה מתקשר, בצירותו יותר הוא היה נוסע לנחם. אהבת ישראל, הערבות הדדית שהייתה לו, הדאגה למסורת היהודית, לערכים, להלכה, זה לא משנה ספרדים, אשכנזים, ככלל, להמשיך את השלשלת של העם היהודי, הדבקות במטרה שלו, בכל נושא זה באמת היה גדול, ענק. ואני אומר, החיסרון הוא גדול, אבל הנחמה היא הספרים שלו והמורשת שלו, שאנחנו עושים הכל על מנת להמשיך אותה כפי שבאמת הוא רצה. בהחלט, אלי ישי, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה וערב טוב.